לא, זה מדהים, כל פעם מחדש אומרים, יאה, מה זה בעד מביאה מורה עליהם? אנשים לא מבינים כמה עבודה זה. אפשר להשתגע. מה הנושא הראשון שאנחנו רוצים לדבר עליו? אנחנו ממש לפני תחילת ההקלטה של התוכנית עם ראש עיריית תל אביב רון חולדאי. 33 דקות של הרבה מאוד עבודה. עבודה היא לא רק משבוע לשבוע, אלא הרבה זמן מראש, בייחוד שזה מרואיינים קשים להשגה, שזה מה שאנחנו רוצים להשיג. שרה נתניהו, אם את שומעת, את ממש מוזמנת לבוא אלינו. שבת שלום. שלום לכם ושבוע טוב. כל שבוע זה הזדמנות וזכות לצלול לתוך עולם שלם. יש לך את הזמן ואת האפשרות להעמיק ולהתעניין. רעיונות ראשונים שיצאו מהם כותרות פה, שזה הרעיון עם יובל רבין שהסכים לבוא לפה אחרי הפגישה עם נתניהו. אני מתרשמת שהעניין עם נתניהו זה לא היפותטי, נכון? הוא הציע לך תפקיד אגב? אמיר פרץ שנתן את הכותרת שלו. חלק מההתנהלות זה קביעת תאריך להתמודדות חדשה, הרשות מפלגת העבודה. שאתה מתכוון להתמודד? בלי שום ספק. תגידו באמת, מה קורה עם העלאת שאלות גולשים מהאינטרנט? הייתי מאוד שמחה להיות הראשונה שמראיינת את אסד אחרי שחותמים הסכם שלום, מדונה בהקשר אחר, מלכת אנגליה ומעניין, מייקל ג'קסון. לא, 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 סתם. כמובן אין כמו המחשבה של לראיין את גלעד שליט אחרי שהוא חוזר הבית. זה משהו שכל הזמן נמצא שם. שלום לעמיתי, משה נוסבאום, אם יש צורך להזכיר, הכתב לענייני משטרה של ערוץ 2, שהביפר שלו שוב משתולל כאן, כן? שלום לך קרנית גולדווסר. שלום לחברת הכנסת שלי יחימוביץ. שלום לשי אגסי. שלום דנה. לא זוכר את עצמי כל כך הרבה שיער. הסתכלת עכשיו על התמונות. זה כל כך נחמד. הוכחה שהחיים קשים. יש לי מקצוע אחד וזה עריכת דין, אז אני יכולה להגיד שאם לא הייתי עיתונאית, גם לא הייתי עורכת דין, למרות שאני משפטנית. האמת, אם לא הייתי עיתונאית והיה לי כישרון, אז הייתי שחקנית או זמרת, אבל אין לי.